אהלן, שלום חברים. רציתי ככה לצלם שיהיה קצת מעניין, כי אחרת לא רואים איזה דבר יש לי פה. תודה גל, אני מאוד אוהב את הכיסא הזה עכשיו. חברים, רציתי להציע לכם איזה נושא שהוא מזמן מתבשל לי בראש, ומזמן היינו צריכים אולי, אבל עכשיו הגענו ל-300 פלוס אנשים בקבוצה, ויש עוד כאלה שלא בקבוצה. סביר להניח שלא פחות מ-314. רציתי להציע לפניכם בעיונת קטנה שהיא באמת מתבשלת לי בראש הרבה זמן, אני לא מסתדר כל כך עם השם הזה. אמנית המוסקריה, למרות שאפשר להגיד שזה מזכרת לאמונה או משהו כזה, אבל עדיין זה שם לועזי. וגם שם פטריה, משום מה לא מופיע בתורה אף פעם, בתנך כולו. למה? מוזר מאוד. שני דברים האלו מפריעים לי. ומזמן חשבתי להמציא איזה שם חדש. אבל מה זה להמציא שם חדש? לא להמציא שם חדש, זה עבודה של אדם הראשון, הייתה עבודה הראשונה בגן עדן, לקרוא לדברים בשמם. חשוב, נכון? לקרוא לדברים בשמם. אז הוא קרא לזברה, זברה, לג'רפה, ג'רפה, ורק לפטריה הוא לא קרא שום שם, למה? חשבתי על זה, יכול להיות כי הוא בעצמו היה פטריה, יכול להיות. הוא לא הכיר את עצמו, אבל זה כבר תורה שעדיין לא נכתבה. ולא נאמרה. אבל איפה בתורה, בתנך, יש רמזים למציאות של פטריה. קודם כל, מילה זה כבר אמרתי את זה ואמר לאנשים, ואף פעם לא מיותר להגיד עוד פעם, אני חושב, שפטריה בתורה לא מופיע. אין שם כזה. ורק ברמזים. המילה פטריה זה מילה לועזית, כמוכן גם אמנית המוסקריה, זה לא בעברית. פטריה בלועז בארמית זה פטורה, פטורה בארמית זה מצא, יוד קי בסוף זה שם השם, זה יכול להיות, אפשר לפרש את זה ככה. אבל אנחנו יודעים שיש פטריות, לא פטריות מאכל רעילות, ובכלל פטריות שהן באוויר, אלו הפטריות שהן גורמות לתפיחת עיסה, למשל, ולתסיסה של יין. ובירות, זה כל מיני פטריות, גם לא משנה, יש הרבה באוויר, יש הרבה באוקיינוס, יש הרבה באדמה, וכל זה עולם ענק של פטריות, ולא מופיע בתורה בכלל, למה? מוזר, לא? לפחות. אז טוב, בסדר, אפשר ברמזים להבין מצה של השם, לחם של השם, אבל מה הקשר? איפה לחם? איפה? מי אכל פטריות כל כך? זה לא הכרה שלה. יש כל לחם. בשביל מה לקרוא לעוד משהו? לחם של אלים. פטריה, בגימטריה, פטריה עם שני יודים, גימטריה 314, שזה גימטריה שם שם, שאמר לעולמות די, שאומר דלתות ישראל, שם שין דלת יוד. זה שם של השם שהוא אחראי על הטבע. שטבע וגימטריה אלוהים, הטבע. אז הוא אחראי על אלוהים בעצם. אלוהים זה כבר ריבוי, והוא עדיין זה השתלשלות התחתונה של כמה שמות שבראשם יוד קי וו קי, ולמטה הכי למטה יש שם שדאי, אנחנו אומרים אותו. וגם מלאך שהוא שר הפנים קוראים לו מתת רון, שזה גם גימטריה 314. גם יחס בין עיגול לריבוע, לקו ישר וקו ישר ועיגול, וגם 314, מספר פאי, יווני, כן. 314 ואינסוף, עד אינסוף, כן? מוזר, נכון? כל הצירופי המקרים האלה. אז בתורה אמרתי, אולי מישהו מכיר איפה מוזכר, אני לא מצאתי. אבל בתנך יש כמה דברים מאוד מעניינים, ואמרתי, אני אגיד ככה, או שאני אקריא, אני אקריא.
אפילו שאני קורא בקושי, אבל אני אקריא. כמה מקרים. קודם כל בפרשת השבוע ראובן מצא דודאים. מה זה דודאים? אף אחד לא יודע בדיוק. לפני כן, אז בהקדמה אמרתי שקודם כל יש שאלה. עכשיו אני אתחיל ברמזים. למה דמה הפטריה המנית המוסקריה? אדום וטיפות לבנות מסביב ובאמצע. איפה ראינו דבר כזה? אני בעזרת הפטריה נזכרתי. אמרנו דודאים, נזכרתי בדד, שזה שם של פטמה בעברית. פטמה בעברית זה דד, יש שד ויש דד. זה מוזכר בתנך. בדד של אמא. דד של אמא נראה בדיוק ככה. עיגול אדום עם טיפות לבנות. אני נזכרתי בזה מול העיניים ככה. הייתי תפס עם השפתיים. פטריה עשתה לי, אמנית עשתה לי רענון זיכרון. נזכרתי. אז היא בדיוק דמה לפטריה. הפטמה של אמא ופטריה זה אותו דבר עם חלב. אדום ולבן. אז יש לנו כבר מילה דד. יש לנו מילה דודאים. כמה פעמים בתורה, דודאים נתנו ריח, ואת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו, וגם ראובן, שהוא בחור, מצא של יעקב, כן, שעם ישראל, מצא דודאים. מה זה דודאים? אין כל כך הסבר. אבל משהו מאוד יקר, משהו שכנראה לא היה מצוי כל כך. מזכיר משהו? ובדודאים האלו אפילו כן נעשה מה שנעשה. עכשיו, אז יש לנו כבר שני רמזים. דד ודודאים. מה עוד יכול להיות? משהו דמה קרה עם אליהו הנביא. זה לא מסיף לשם הזה דד או... איך להגיד? דד אחד, אין דודאים. דודאים זה פטריות ודד זה פטריה, יכול להיות, אמנית המוסקרי. קרה משהו לאליהו הנביא שבספר מלאכים א', פרק י"ט, פסוק ו', שאלוהים דיבר אותו, שלח אותו לאיזו שליחות, ואז הוא קצת היה עייף, הלך לישון, אליהו. ואז שהוא התערר, הוא ישכב וישן תחת רותם אחד, והנה זה מלאך נוגע בו, ויאמר לו, קום אכול, מלאך אומר לאליהו, ויבט, והנה מרשתיו עוגת רצפים. וצפחת מים, ויאכל וישת, וישוב וישכב. זאת אומרת, פתאום הוא התערר, ראה שמשהו פתאום השתנה פה על ידו, איפה שהוא שכב ברצפה, משהו שנקרא עוגת רצפים, או ריצוף עוגות. מה זה, אם לא פטריות? אז הוא אכל, וישת, יכול להיות שהוא שתה המים שהיו בתוך הגביע של פטריה. וישוב וישכב, חזר לישון. מי שלקח פטריה מנית המוסקריה, לא במיקרודוזינג, הוא הבין במה מדובר. כי כאשר לוקחים אותה במקרודוזינג, כשלחת לישון, אחר כך מתעררים כבר ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. קקאו. וישוב מלאך השם שנית, עוד פעם, אחרי שהוא התערר מהשינה שהוא אכל, נניח, אמניתות. עוד פעם, מלאך השם לפניו שנית, ויגע בו, ויאמר, קום, אכול, קרב ממך הדרך, תאכל עוד קצת. ויקם ויאכל וישתה, וילך בכוח האכילה הזאת, 40 יום ו-40 לילה, עד הר האלוהים חורב. אכל פטריות ואכל 40 יום. ובאמת ההשפעה של אמנית המוסקריה היא נשמרת בגוף בערך 40 יום. חודש-חודשיים.
40 יום בן אדם הלך, טוב, זה אליהו הנביא. ידוע שרואה צאן בצפון, בסיביר, מאיפה שבא הפטריה, בשביל ללכת אחרי איילים שלהם, זה הצאן שלהם, הם אכלים פטריות, ואז הם הולכים בלי לטייב, ידוע. זה אחד השימושים. דבר שני שראיתי שגם יכול להיות מזכיר את הפטריות, איכשהו אלישע, תלמידו של אליהו. ואלישע שב, זה מלאכים, ספר מלאכים ב', ספר מלאכים ב', פרק ד', פסוק למד ח'. כשהנביאים, לא היה להם מה לאכול, החבר'ה שלו, אז הם באו אליו. ובני הנביאים ישים לפניו, ויאמר לנערו, שפוט אסיר הגדולה, ובשל נזיר לבני הנביאים. ויצא אחד אל השדה, אל ללקט אורות, א' רשת אורות. וימצא גפן שדה, וילקט ממנו פקועות שדה, פקועות שדה. זאת אומרת, יש פה הולך לחפש אורות, ומצא אורות, אה? טל אורות עליך. ונמצא גפן השדה, שדה דרך אגב זה גם אותיות שין דלת ה', שכל האותיות אלו ה', י', א', ע', בצירוף שורש שין דלת. זה אותו שורש רק בשינוי אדרת, כי אותיות עין, א', ה', זה אותה משפחה של אותיות, יש חמש מוצאות הפה, שהאותיות האלו מתחלפות בקבלה. אז אותם אותיות שאנחנו מבטאים אותם על ידי אותם חלקים בפה, ניתן להחליף אחת בשנייה, כמו פה ובית למשל. אז גם חבר'ה של אלישע הלכו ומצאו משהו, הלך ללקט אורות ומצא גפן השדה וילקט ממנו פקועות שדה. מלא בגדו, ככה בברץ העם, ויבוא ויפלח אל סיר הנזיד. איפה ראינו נזיד? נזיד הדשים, נכון? הדשים זה גם שין דלת עין. וגם קשור לבחורה, וגם קשור למשהו עגול ואדום. אז פה הוא מצא משהו גם כזה. ויפלח אל סיר הנזיד, כי לא ידעו, לא ידעו מה טבעו של הדבר. ויצקו לאנשים לאכול, ככה היא מצקת בצלחות, והיא כאכלה מהנזיד, והמה, צעקו ואמרו, מוות בסיר. אחרי שהם אכלו, הם פתאום אמרו, וואי, זה מוות בסיר. איש אלוהים ולא אכלו לאכול. אמרו, איש אלוהים, מוות בסיר. ראינו בוויקיפדיה שאמנית המוסקריה ראילה, זה נכון? ויומר, וקחו קמח וישלח אל הסיר, והיא אומר צק לעם ויחלו ולא יהיה דבר רע בסיר. כי היא יודע שאמניתות אם לבשל אותם, אז כל האפקט הפסיכואקטיבי מתפרק. אמר שימו קצת קמח, שימו מלח פלפל, הכל בסדר. אז זה גם מזכיר לקצת אמנית המוסקריה. אמרתי בפרשת השבוע של היום, גם רובן, מצא דודאים בשדה. שזה גם לא יודעים להסביר מה זה. ועכשיו, כל זה גורם לי לחשוב, האם לא לשנות שם של פטריה אמנית המוסקריה, משהו שיהיה דומה לדודאים. נשמע לי, נראה לי, אבל לא נשמע לי. אולי אתם תעזרו לי, אני רוצה להתייעץ אתכם, כי אנחנו חלק של איזה עניין, כמו ש... הרבה אנשים כבר אמרו לי שאנחנו מרגישים שאנחנו מתחברים לאיזה משהו, לאיזה אור מסוים, לנשמה.
דודאים נתנו ריח, ואיזה דבר שנהנה מהריח נשמה. אז הריח הזה של דודאים, שהם הפטריות המונית המוסקריה, יכול להיות. הם מחברים אותנו לנשמה. אתם יודעים מה זה להתחבר לנשמה? הרי יש לנו נפש, בימית, מה שנקרא נפש, יש לכל חיה. אחר כך יש רוח, והנפש בקושי יש, לא לכולם יש אותו מבנה נפשי. נפש בקושי אנחנו, יש אנשים שיש להם נפש. רבינו נחמן, יש אחר כך חיה ויחידה, חמש קומות, קומת אדם, חמש נרן חי. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. אז רבינו נחמן אמר שהוא הגיע ליחידה. אנחנו ככה פה, נפש ורוח אולי, יש אנשים רוחניים. ויש, אנחנו אומרים נשמה, אבל איפה נשמה? אז נשמה שיש לנו אותה חלקית אולי. לא ניכנס לזה עכשיו. אז היא נהנית מהרוח, מהריח, דרך הרוח. ומאיפה זה בא? מאיפה זה בא? מאיפה זה בא בכלל שצריך לקרוא שמות? זה עבודה של אדם הראשון. אדם הראשון זה אנחנו. איך קראו לאדם הראשון דרך אגב? היה לו שם? הוא קרא לחווה שם, אבל לא, אף אחד לא קרא שם. יכול להיות שהוא בעצמו היה פטריה, אז הוא לא היה לו טלפון להסתכל על עצמו ולעשות סלפי. הוא לא יודע מעצמו בכלל. אבל זה עוד פעם, זה דברים באמת נפלאים. יכול להיות שהוא קרים לו דוד, לך דודי, וכן, יש עניין שלהשם קרים דוד, וגם לאח של אבא קרים דוד. אז יכול להיות שחווה יקרא לאח של אבא, כי אדם הראשון הוא היה רואה מסוף העולם, את סוף העולם הוא היה ממלא את כל העולם, בעצם כל העולם זה אדם הראשון. אדם זה עולם קטן, עולם זה אדם גדול. לא, כן? כן. אדם הראשון הוא כל העולם. כל העולם זה אדם הראשון בעצם. אז יכול להיות שהגיע הזמן לקרוא לו שם, כי הוא קרא שמות לכל העולם, ואף אחד לא נתן לו שם. אז אולי אנחנו ניתן לו שם? אולי קרים לו דוד? כמו ביג לבובסקי? אז יש בזה משהו, רק באמת אני צריך עזרה של הרשת הפטריוטית הזאת, כי אתם יודעים שלפטריה אין מוח? אתם יודעים שפטריה היא כולה מוח, ואין איזה נקודה ספציפית שהיא מיוחדת ואחראית על קבלת החלטות, אין לה מפקדה. אוקיי? כמו נמלים. לנמלים יש מלכה אומנם, כן, היא לא מדברת גם עם כל אחד, אבל כל נמלה ידעת מה לעשות, עוד דברים למשל, וגם, אבל פטריה אין לה בכלל, אין לה מלכה, אין לה מלך. והיא מתקיימת יופי יופי, הכי טוב שבעולם. היא כולה מוח אחד. מעניין, ומה שבולט מעל האדמה זה אבר מין, או במילים אחרות פח זבל. לשם היא מפרישה כל המיותר לה בתוך המוח, וזה הפסולת של המוח. כמו יש לנו שערות לחלקנו, שהשערות של הראש זה פסולת של המוח, ודרך שערות של זקן, ככה בקבלה יש תיקוני דיקנה וכולי, יצא האור, ככה כביכול לקדוש ברוך הוא יש גם זקן, שערות בראש, שמפה יצא האור מסוים והולך ומתפזר בעולם. אותו דבר כדמות השערות האלו, גם תפילין של ראש, גם פאות, כמובן גם ציצית, כל זה אותו עניין. אז הפטריות זה בעצם פסולת של המוח של כדור הארץ. ואנחנו אוכלים את זה. אותו דבר אפשר להגיד גם על ילדים, שזה משהו שנפסל, משהו שמעבר למה שאנחנו יכולים להחזיק בפנים, זה יצא החוצה. זה פירות. פרו ורבו. יש פריה ויש רביה.
אז הפירות שלנו זה ילדים שלנו, והפירות של פטריות זה הפרי שלה הזה, שהוא גם אברמין, וגם היא מפרישה משם, לכן כמה בפטריה יש את העודף של חומרים, מה שאנחנו צריכים אותם. יש אותם יותר מאשר במיצליוס, במיצליום. אוקיי, אתם איתי? אז אנחנו בעצם אוכלים אברמין, איך אברמין נקרא? ברית. אוקיי, יש פה עוד הרבה הרבה דברים מסביב בתוכו, אין לנו עכשיו זמן לדבר על זה, עוד מעט שבת. אז זהו, נעזור לעניין שהאדם הראשון, והוא היה ממלא את כל העולם, פטריה גם ממלא כל העולם, ולשניהם אין שם. גם להשם, אמנם יש שם, יש לו הרבה שמות. אולי גם אדם הראשון התבלבל, כי יש כל כך הרבה פטריות, והוא לא יודע איך לקרוא לכל אחד, אז הוא אמר, טוב, בינתיים נשאיר את זה לאחר כך. אז אמרנו, לפטריה אין מרכז, אין לה מנהיג, אין לה קשר, אין לה... היא כולה קשר, אבל אין לה איזה משהו שמתוכו יש פקודות לאיברים, לא, היא גודלת איכשהו, היא גודלת טוב מאוד. בריאה הכי גדולה בעולם זה פטריה, יש איזה מיצליום אחד בצפון אמריקה שצילמו אותו מלוויין, זה נחשב לבריאה הכי גדולה בעולם, כמה קילומטר וחצי של שטח. ולאיזה עומק היא מגיעה אף אחד לא יודע, כן? ולאיזה גובה היא מגיעה גם לא יודעים, כי היא מסתובבת באוויר גם, נבגים ומצלבת כל מיני סוגים. לפעמים רואים את זה, נכון? יש מצבים שאנחנו רוקחים אוויר, ואז רואים באוויר דברים. כאילו, מה אני רוצה להגיד? למה זה דמה הפטריה? הפטריה היא הרי מאפייה בהיסטוריה, לא סתם אמרתי שם שדי, כי שם שדאי זה שם דשא, אם נחליף י' וא', זה דשא. תדשא הארץ עשב דשא, רש"י אומר לא עשב לשון דשא ולא דשא לשון עשב, דשא זה גם דישון, זה גם משהו, סוג של פרי, משהו שהוא מעבר ל... משהו, סובסטנציה מסוימת שמאפשרת להיווצרות של סוג של חיים חדשים. פטריה היא עובדת, היא מאבדת מוות ומלידה חיים מתוך מוות, כי הפטריות הלכות ריקבון. הפטריה בהתחלה של היסטוריה של כדור הארץ נפלה על כדור הארץ, מצאו שרידים של נבגים במטאוריטוסים, וגם מצאו, מצאו פטריות במאדים, יש כתבה מאוד רצינית על זה, אפילו פה בקבוצה יש למעלה. ומאיפה באה הפטריה אנחנו לא יודעים, אין שום הסבר איך היא נוצרה. והפטריה מסוג משפחת ליטופילים, ליטוס, סלע, פילוס, אהבה, היא התחילה לחרסם סלע, שהכדור הארץ הוא היה כולו כדור של סלע, ללא חיים. והפטריה התחילה לאכול, והשרידים של חילוף חמרים מה שנשאר מהפטריה היא הרי לא חיה לנצח, היא פשוט ממשיכה, ופה היא קצת, פה יותר חיה, פה פחות חיה. ואז היא הפרישה את מה שאפשר לצמוח לצמחייה ירוקה, שהיא כבר מקבלת קרני שמש ומאבדת. כל זה בזכות הפטריה, כי היא אכלה קודם כל את הסלעים, מה שאף אחד לא אוכל, משהו שהוא מת. וממנו צמחה צמחיה, אחר כך היא תרמה לצמחיה יכולת לבנות כלפי מעלה, וגם השלד שיש לנו, זה גם בזכות הפטריות, בגלל שאנחנו היינו פעם עצות חד תאיות באוקיינוס הגדול, ככה למעלה למטה, מן השמאלה היינו עפים בגלים, שאנחנו שמה ככה, בזרמים של ים, של מים, לא היה איזה מקום, לא היה כיוון, והפטריה היא תרמה את היכולת לבנות שלד בגלל שהיא אכלת מינרלים, היא הצליחה לתרום וגם להשפיע סגנון חיים, צורת חיים אחרים כבר,
החיים האלו שהיו בצורה של מרק, והם התחילו לבנות כלפי מעלה, וככה צמחה הצמחייה. הפטריה היא הדת לשנות תודעה. יש תיאוריה שלמה של טרנס מקנה, למשל, לגבי זה. ויש גם תיאוריה שפרי עץ הדת, זה גם הייתה פטריה. מתאים? מתאים. אז זאת אומרת, הפטריה, לא אוהב את המילה הזאת, באמת. צריך לשנות אותה. לא שלא אוהב את המילה הזאת, אבל אני מרגיש שזה לא שם שלה אמיתי. איך לקרוא לה? דד? אלדד? מרדד? לא יודע, הדודאים, הדודאים, טוב, הדודאים נתנו ריח, הדודאים, בואו ננסה, אני אנסה פעם ראשונה בהיסטוריה לקרוא לפטריות דודאים, בסדר? אם יהיה התנגדות וזה לא יתפס, אז לא יתפס, זה יישאר בנעזיות שלי ככה, ואם כן, אז כן. אז הדודאים, שהם הפטריות, פעם קראו להם פטריות, עכשיו אנחנו קוראים להם דודאים. אז הדודאים, הם התחילו ללמד את ה... הם בעצם עושים גאולה כל פעם, הדודאים, הפטריות. הם עשו גאולה לסלע, שהסלע הצליחה בעצם, האדמה, מה זה אדמה? מה זה סלע? זה אדמה, זה כדור הארץ, שהוא היה סלע. האדמה התחילה לצמיח כבר, כמו שכתוב בבראשית, והצמיחה האדמה, לידה האדמה, כל. אבל מישהו היה צריך לחבר אותה לשכל העליון. לחכמה העליונה, להעביר את הפקודות, משהו, מישהו שמרשת את כל העולם, ומרשת את גם אותנו עכשיו, כמו שכולכם מתחילים להבין. גם אני מתחיל להבין אתכם ביחד. כי הפטריה זה רשת אחת ענקית. עם כמה משפחות, הרבה משפחות של פטריות, יש אותן בכל הבריאה, כולל אותנו, שאנחנו גם סוג של פטריה מדברת. אז יש לנו גם כובע, אמנם לא אדום, אבל כיפה כזאת. יש לנו ציצית, כמו מצב, כמו שרשים של פטריה, אז רק להפוך את העץ ככה למטה, וזה פטריה. כן, אם להפוך את החולצה ככה, זה פטריה עם שרשים. אז מה אתם אומרים? רציתי להגיד עוד משהו, אבל... עד שישבתי את עצמי לדבר, והבאתי זה, והבאתי שם, אבל מה שקראתי מהספר, מהתנך, ספר מאוד מעניין, ממליץ, למרות שאין עליו הסכמה, כמו שאין הסכמה גם למה שאני אומר, אבל גם לפטריה אין הסכמה כל כך. אבל אתם מסכימים או לא? זאת השאלה. טוב, חבר'ה, תגיבו איכשהו, בבקשה, אתם... אני מבין שכל אחד בחיים שלו, ולא כל אחד סיים לשמוע מה שאמרתי. אבל מי שסיים, שגם חשב כמוני, שאולי ניתן לשם עברי, אולי נסיים את העבודה של אדם הראשון, ונקרא לפטריה דד, או איך? מה אתם אומרים? שיהיה שבת שלום קודם כל. תגיעו בבקשה, אם אתם מתנגדים, באופן קיצוני למה שאני אמר, תגידו גם, אני אשכח את הנושא הזה. ואם מישהו חושב שיש משהו בזה, שיגיב גם בבקשה. תודה. יאללה, להתראות.